תסיים. את לא מצליחה. יאללה, נעשה את המשימה כבר. את לא יודעת לעשות את המשימה גם כן את. יש לך קרחת. אתה מדבר על הקרחת, תראה איזה אוזניים יש לך. יש אוזניים? כן. של נשברת. הגענו למשימה של המשתה המשימה לא ככה הלך לנו. הלך טוב דווקא בהתחלה. אבל אז... מה היה המשימה? זוכרת? היינו צריכים להעביר בקשית מהבקבוק לבקבוק השני בקשית. אוי, אני כבר לא זוכר כל כך, מרוב שכואב. היית שיכור גם, השתכרת במשימה הזאת. גם את שאת צלולה, את לא צלולה. זה בסדר. וגם העלפת אותי. העלפתי אותה, זה היה רק ברכה. העלפת אותי. אז אני התחלתי ופיצצתי. אני פיצצתי אותה. אבל איך אתה נראה? אני פיצצתי אותך. נראית כמו קרש. בסדר, זה יעבור. תסיים. את לא מצליחה. יאללה, נעשה את המשימה כבר. התחלנו להעביר מכוס לקש, מכוס לקש, וזה הכל, ואז ללכת בנתיב ישר. אבל זאתי, הדרך הישר אף פעם לא הייתה אצלה עיקר העיקרים. ממתי הדרך הישר הייתה הדרך שלך? אני טיפוס מה זה ישר, ישר. כמו קרש אתה ישר. זה אימא ישר ממנו. מה הכס? הייתה לנו את המשימה ללכת בקו ישר אחרי ששתינו את זה. ישר, מה זה ישר? ניסינו, התאמצנו, הלכנו לשם וגם לשם, על שביל צר. כולם אומרים שאני שיכור וכולם צועקים איזה בור, התאמינו רק כוסית אחת שתיתי ועוד כוסית קטנה טעמתי ועוד כוסית קטנה לגמתי. כוסית אחת שתיתי ועוד כוסית קטנה טעמתי ועוד כוסית קטנה לגמתי. כוסית אחת שתיתי ועוד כוסית קטנה טעמתי ועוד כוסית קטנה לגמתי. עד כי בגדיי קרעתי ועיניי דמעתי. אוי צוללים סובעים הקשיבו נא לי אם לא עכשיו הלא תאמרון שתיתי והלא תגידון השתכרתי התאמינו. הגענו למשימה של האוכל ופתאום אנחנו רואים שקים של זירונים ואני אמרתי בהתחלה וואו זה בדיוק מה שאני אוכלת בדרך כלל אז בטח אני אעבור את המשימה הזאת בקלות. ומה שבעצם הפתיע אותנו בכל השקים האלה, פרסים בדרך כלל מתקמצנים. פה דודה נתנו בשפע לברור זרעונים ואורז וכמויות, שקים. אנחנו צריכים לברור אחד אחד, לנפות ולסדר. באנו משימה פשוט לנפות את כל הזרעונים, את כל הקטניות שיש שם ואמרתי וואו איזה סייעתא מטורפת אנחנו צריכה בשביל לברור את כל הזרעונים האלה, אבל בסוף הצלחנו. דודה, אנחנו בפרס?
מספיק פעם אחת אורז פרסי אוריגינל, אריזת חיסכון, דודה, לנפות. קדימה דודי, בוא נעשה את המשימה הזאת. סיימתי גם אני, מי שמאמין לא מפחד, את האמונה להיאבק, ונפשת מלך העולם, והוא שומר אותנו מגולם. מי שמאמין לא מפחד, לנו יש את דודי והאמונה להיאבק, ונצל בעולם הביטחון. שבשמיים, תודה. תגיד. הנה ילדה חמודה. אולי נהרוג אותה. זהו, נהרוג אותה. קדימה. נרוץ להרוג אותה. יש כאן משימה! טוב, לא נהרוג אותה, תביא את המשימה. להוציא שקל מפרסי! מפרסי! זה משימה בלתי אפשרית! בלתי אפשרית להוציא מפרסי. הערב במרוץ לארמון. מה הרכיב את המן ביום קיץ חם ושמשי? כיצד הצליחו מרדכי ואסתר להוציא שקל מפרסי? ומה עלה בגורלם של סוכני החרש בקטן ותרש? מיד אחרי הפרסומות, יישארו איתנו. שלום, אני ג' ואני מ'. לילדים שלי אני ממליצה רק סוכריות אלגלי אורגינל. סוכריית אלגלי אוריגינל, מה שטוב לשיניים שלך, הכי טוב לילדים שלך. סוכריות אלגלי, הכי טוב, נקודה. רשת מחסני חשמל מודיעה על מכירת סוף השנה. טוסטר משולשים, רק 39 שקלים. לוח הנצחה, במחיר שאסור לפרסם. לוחית הנצחה, רק ב-500 שקלים. כפל מבצעים, כפל הנחות והפנינג מתנות. מכירת סוף השנה. חיסול המלאי ברשת מחסני חשמל. להוציא שקל מפרסי? יא אבל וולדי. דודי, איך אפשר להוציא שקל מפרסי? משימה בלתי אפשרית. בלתי אפשרית. מה עושים, דודה? לא יודע דודי. קשה? קשה, אמרו אקסטרים? לא שקל האמנו. מפרסי. סיימנו את המשימה, אז ילדה קטנה וחמודה נתנה לנו את המשימה הבאה ופתחנו את המשימה וממש חשכו עינינו. המשימה הייתה להוציא שקל מפרסי. זה הדבר הכי קשה שיש. אנחנו ניסינו, התאמצנו, חילקנו ברכות בשפע. אמרנו להם שלהם ייתנו שקל, יקבלו 10. אי אפשר פשוט להוציא שקל מפרסי. כבר כמעט נשברנו. טוב, לא נהרוג אותה, תביא את המשימה. להוציא שקל מפרסי! מפרסי! זה משימה בלתי אפשרית! בלתי אפשרית להוציא מפרסי. הגענו למשימה, וראינו שהמשימה היא להוציא שקל מפרסי. שקל מפרסי. משימה. זה משימה. אנחנו יודעים, זה משימה ממש קשה. אנחנו פרסים, אנחנו יודעים מה זה להוציא שקל מפרסי. כתוב לנו בעשרת הדיברות, ולא תוציא שקל מפרסי. לא ידענו מה לעשות, התחלנו לנסות להוציא שקל מהפרסים, וידענו שזה גם לא ילך, וגם תוך כדי גם נשברנו, וממש... היה לי מלא רעיונות, אבל עד כל רעיון... איזה רעיונות היה לך? אם לא היה לך, אם היית מדבר רעיון אחד, הייתי משהו מה רעיון אחד, אם לא רעיון אחד, אמרתי לך שאני מדבר רעיונות. ראינו את הרעיונות שלך, שמעתי רעיון אחד, אמרתי זהו, יותר אין רעיונות, אז נראה לי גם שום רעיונות. כל הילדים האלה באנו... בוא נבקש שקל מאנשים! שקל, אפשר שקל? שקל, אפשר?
דודה, בואי דודה. חבר'ה, אני אברך אתכם. תיתנו לי שקל, רק שקל. מקבל כרטיסי אשראי, צ'קים. מי שברך אבותינו. אבא מצחק מהכל. שקל. באמצע הברכה. שלא תהיו יותר קמצנים, שתים, תהיו בשפע. שקל. מצווה. ממני לא תראו שקל. ממני לא תראו אפילו שקל אחד. שקל. ממני לא תראו שקל. ממני ממש. שקל. ממני לא תראו שקל. תראו אפילו שקל אחד. ממני לא תראו אפילו שקל אחד. שקל. אתם לא רואים שאני פרסי? פרסים, אני הופך להיות אנגלי. אולי מהאנגלים נוציא משהו. משימה. קשה. אז אמרתי לדודי, אנחנו חייבים לחשוב ביצירתיות, זה לא עסק, אחרת זה לא יעבוד אחרת, חייבים לחשוב ביצירתיות. ואז דודה... לקחתי לי שנייה של פסק זמן, אמרתי אנחנו נצליח בסייעתא דשמיא את המשימה הזאת, ודודה, איזה רעיון זה היה? זה הרעיון שלך? לא, דודה, זה השאלה. לא, זה הרעיון שלך, דודה. לא, דודה. זה הרעיון שלך, דודה. דודה, שאלה. מה נעשה? דודי, זה לא עסק. אנחנו צריכים לחשוב יצירתי. דודה, יש לי רעיון. דודה, ידעתי שתהיה לנו סייעתא דשמיא אמיתי, דודה. קדימה, הכל בשקל. די, בשקל, הכל בשקל. הכל בשקל. גם אני רוצה בשקל. גם אני רוצה בשקל. דודי. עשינו את זה. דודה. לפתוח חנות של הכל בשקל בפרס. והיה לנו שורות שלמות, דודה, טורים שלמים של ילדים שמעודדים, מסבירים, דודה. פשוט סייעתא דשמיא מטורפת זאת. מטורפת. ברוך השם.